השבת הזאת אנחנו נקרא פרשת בהר. ודבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת לאדוני. הנה שנה הבאה, אנחנו נכנסים שנה של שנת שמיטה, שש שנים תזרע שדיך, ושש שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה. ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ שבת לאדוני. שדיך לא תזרע, וכרמך לא תזמור. את צפיח כצירך לא תקצור, ואת עין לבן לזירך לא תבצור, שנת שבתון יהיה לארץ. והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. לך ולעבדך ולעמתך, ושריך ולתושבך גרים עמך, ולבדך ולחי אשר בארצך, תהיה כל תבואתה לאכול. וספרת לך שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים, והיו לך ימי שבע שבתות השנים 49 שנה. ועברת שופר תרועה בחודש השביעי בעשור לחודש, ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארציכם. וקידשתם את שנת 50 וקראתם דרור בארץ לכל יושביה, יובל תהיה לכם ושבתם בשביל אחוזתו ובשביל משפחתו תשובו. כן, זה... איפה זה פה? אני קופץ קצת, והתורה מבטיחה כאן. ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו, ועשיתם אותם וישבתם על הארץ לבטח. תדעו לכם, אתם תעשים מה שאני אומר, תשמרו על השמיטה, יהיה לכם ביטחון. לא שר הביטחון בוגי, לא מוגי ולא סיפורי פוגי. יש רק משהו אחד, וישבתם על הארץ לבטח. תעשו מה שאני אומר, יש ביטחון. ונתנה הארץ פריה, מחיה וכלכלה, לא שר התעשייה והמסחר, בבקשה. ואכלתם לשובע וישבתם לבטח עליה. עוד פעם, עוד פעם הבטחה של ביטחון, אוכל וביטחון. וכי תאמרו, יש מקום גם ליצר הרע, עכשיו יש קושייה. רגע, בוא נלמד את זה בעיון. וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השביעית? אין לו נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. בוא תגיד לי, תשמע, בסדר, הכל יפה, אבל... בוא הנה, כל עם ישראל לא עובד באדמה. אסור לזרוע, אסור לקצור. יש איסור ספיחים מדי רבנן. אתם יודעים מה זה ספיחים? ספיחים זה אפילו נפל זרעים בשדה וגדל. אסור לך לקחת את זה, למה שם יהיה אנשים שקרנים שיעשו את זה ויגידו זה ספיחים ויבואו לאכול. גם את זה אסור. זאת אומרת שאנחנו בצרה צורה. מה אוכלים? אין, לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית. זאת אומרת, אני מבטיח. אם אתם שומרים שמיטה, ועשת את התבואה לשלוש השנים. רבותיי, שנה שישית הולכת לתת לך תבואה שתספיק לך לשישית ולשביעית, כי בשביעית אתה לא תזרע ולא תקצור, ולשמינית, כי אז אתה רק מתחיל לזרוע. שלוש שנים, שישית אתה מקבל בונוס. וזרעתם את השנה השמינית, ואכלתם מן התבואה ישן עד השנה התשיעית, עד בו תבואתה תאכלו ישן. שמעתם? שלוש שנים אתה אוכל תבואה של שנה אחת. מי יכול להבטיח הבטחה כזאת? איזה מפלגה אני מצביע לה היום? אין כזאת, נכון? הם יכולים להבטיח לך גם לתת לך סולמות לרקיע. הם מבטיחים הכל. הבטחות יש מלא, אתה לא תקבל כלום. רבותיי, זה דבר שהוכיח את עצמו בכל הדורות כולם. כל אלה ששמרו שמיטה ראו ניסים ונפלאות מעל הטבע, בלי היגיון, בלי שכל, בלי שום הבנה. היה פעם יהודי אחד, בעל תשובה. הוא היה חילוני גמור, קיבוצניק. והוא חזר בתשובה, הוא לא יודע, לא ימין, לא שמאל, איש הלכה נגמר. הוא קנה מטעים של הפרסקים. מטעים של הפרסקים. דונמים על גבי דונמים. והנה רבותיי, אומרים לו, חבוב, אתה יודע, חזרת בתשובה, אתה יודע, יש הלכות שלפעמים הן יהיו לך קצת לא פשוטות. הוא אומר, אני מקיים הכל. אבל אתה יודע, שכל הפרסקים שקנית, השנה יצא לך 100 טון הפרסקים, לקחת הכל ולהכניס למגרסה, היה פשוט להשמיד הכל. להשמיד, למה? אמרו לו, הכל עורלה.
מה אורלה? אני עשיתי ברית לבן שלי. הוא לא, אורלה. אמר לה, מה, עץ עושים לו ברית? אמרו לו, לא, זה ברית. ארבע שנים זה אורלה. יש לך עוד שנה, שנה הזאת כל הפח. זה התחיל להתחרוש על החיים שלו. אמר, בואי נה, בשביל לה נכנסתי. נהייתי דוס, נכנסתי לבוץ. מה, מה הולך כאן? עושים? אוי ואבוי. חברים שלו דיברו איתו, צעקו עליו, צחקו עליו. אמר להם, חבר'ה, אצלי אין ימינה שמאלה. אני בפנים עד הסוף. קחו את הכל. השמידו את כל הפרסוקים. עדות אישית של האיש. שנה אחרי זה, שם כתוב, והרלתם עורלתו את פרקי תבואו אל הארץ, ונטעתם כל עץ מאכל. והרלתם עורלתו את פריו שלוש שנים ערלים יהיה לכם לא יאכל. ובשנה הרביעית יהיה כל פריו קודש שילולים לאדוני, להוסיף לכם על תבואתו. שעודה להוסיף לכם על תבואתו. מרגש בחור לתפות, תצמוך עליי. שלוש שנים אתה זורק פירות שלוש שנים לפח. אסור לך להשתמש בהם, אסור ליהנות מהם, אסורים בהנאה אפילו. לתת אותם לבהמה אסור, להשמיד. מרגש בחור לתדאג, אני פה. אותי אותו יהודי משמיד 150 טון לפרסקים. זה שריפה בלב, זה מיליונים. בואו, הלך הכסף, זה תחכה עכשיו, מה יהיה שנה הבאה? מי יודע מה יגדל? שנה הבאה, תקשיבו טוב, אחים יקרים, שנה הבאה, כל המטעים שסביבו, כל המטעים בארץ, חטפו זפתה, כל הפרסקים יצאו בגודל כזה, כאלה קטנים. הוא קיבל כל הפרסק הכי גדול שראית אי פעם, ככה. כולם מאובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, כולם קדושים. הוא מכר כל קילו פי 10 מכל אחד. הוא עשה חשבון שכל מה שהיה מרוויח שנה שעברה גם 10 פעמים לא היה מגיע למה שהרוויח אותה שנה. הוא אמר, תראו מה זה בורא עולם, מי שהולך איתו לא מפסיד. שתבינו רבותיי, זה דברים שביום יום שאנשים חווים שומרי שמיטה. מסופר על החזון איש שבשנת שמיטה בתחילת שנת שמיטה הוא היה מנשק את האדמה ואומר לה שבת שלום, נשק את האדמה ואומר לה גוד שבס, שבת שלום. רבותיי, שנת שמיטה זה ניסיון לכל יהודי. בוא נראה אותך עד כמה אתה מאמין. וכולם יודעים שכתוב פה, וידבר השם אל משה בהר סיני, וכשאלה ידועה בהר סיני, מה העניין שמיטה אצל הר סיני? עד היום משתמשים בזה בתור מושג, שמישהו רוצה להגיד למישהו מה זה קשור, אומר לו מה העניין שמיטה אצל הר סיני. אפילו אצל חילונים אתה יכול לשמוע את זה, שאל אותו מה זה, הוא לא יודע מה אתה רוצה, אבל הוא יודע שיש מושג כזה. אבל מה העניין שמיטה אצל הר סיני? שואלים חז"ל, למה אתה אומר לי פה וידבר השם אל משה בהר סיני? אומר, מה, רק מצוות השמיטה ניתנה בסיני? תגיד וידבר השם אל משה בהר סיני, תניחו תפילין, תשמרו שבת, מה, רק לא ראינו שום מצווה שכתוב בהר סיני, רק על השמיטה, מה קרה? אלא רבותיי, יש בזה הרבה הרבה דברים שחז"ל אמרו, אבל נאמר גמרנו את חלקנו. איי רבותיי, מי שרוצה להגיע להר סיני, רוצה להגיע לתורה, חייב אמונה חזקה. כי כדי לקבל תורה רבותיי חייבים אמונה חזקה. כי יש מצוות שהם ניסיונות גדולים עליך בן אדם. יש אמונה בעולם רבותיי, יש אמונה בעולם, בלי אמונה אי אפשר לזוז. בלי אמונה אי אפשר לנשום, אי אפשר להתקדם. בלי אמונה רבותיי הבן אדם מתרסק. אתם יודעים, החפץ חיים עליו השלום, רבי ישראל מאיר הכהן מראדין, זכותי הגן על כל ישראל. הוא היה מפחיד, הוא היה גאון עצום וקדוש וטהור, מבהיל על הרעיון האיש היה. מתמיד עצום בתורה. אין דברים כאלה. החתן שלו הרב זקס מספר, אומר, נסעתי, אומר, אני בחור צעיר והחפץ חיים זקן. אומר, נסענו ברכבת, זה לא הרכבות של היום, זה רכבת של אז. אתה נוסע בשמונה, תשע שעות, אתה נוסע ברכבת הזאת, אתה יושן שבוע. כל עצמותיי תאמר, החזקתם פעם קונגו? ראיתם מה קורה לכם אחרי זה? אתם מקבלים ויברציות בכל הגוף? זה היה משהו פחות או יותר. רכבות עם פחם. כל הגוף שלך זז. בקיצור, אומר, הגענו הביתה אחרי נסיעה של שעות, אני ישר נזרקתי למיטה, אמר בחפץ חיים, תלה את המעיל, ואחרי שתי דקות הקול שלו היה מתנגן מהחדר כביכול לסלון, לא היה לו סלון, היה לו בסך הכל חדר אחד ומטבח, זה היה הבית שלו.
אז זה אומר כבר הקול שלו היה מתנגן, שהיה מתנדנד ליד הגמרא. הוא היה מתמיד עצום, הוא היה איש ירא שמיים מבהיל על הרעיון. אז הוא החפץ חיים, פעם יהודי אחד בא אליו, הוא אומר לו, רבי, ייתן לי ברכת הדרך. אמר לו, לאן אתה הולך? אמר לו, הרב, אני מדינת הים, הולך לעשות עסקים, אני צריך כסף, פה לא הולך. הרב יברך אותי, אמר לו, אני מוכן לברך אותך, לתת לך ברכת הדרך בתנאי אחד. מתי בן אדם ירא שמיים, יהודי חרדי, תן לי לחיצת יד, תיתן לי תקיעת כף שאתה מבטיח לי שלא תחלל אף פעם שבת. אתה לא צריך עם אחד בחרדי, אתה בוא לו תת גב. מה חלל שבת? הרב אני, לא חילוני. שמעת מה אמרתי לך? רק אם אתה מבטיח לי בתקיעת כף, שאתה לא תחלל שבת בחיים שלך, שתהיה בחוץ לארץ, מה יותר קל מזה? אין מצב, תקיעת כף. הוא נוסע למדינת הים, הוא מגיע לחוץ לארץ, רבותיי, הוא נכנס לאיזה בית חרושת, ברוך השם, מה זה השיג עבודה, ברכה של החפץ חיים עזרה, נכנס למפעל, שם היה קשה מאוד. מי שרוצה לעבוד, זה רק 7 ימים בשבוע, אתה לא עובד שבת, החוץ, אתה לא עובד. קיבל אותו מישהו בשמחה, לקח אותו, חטף אותו, ראה שהוא באמת בן אדם זריז וחרוץ, לקח אותו. היה בית חרושת שמייצרים שם, אני יודע, תריסים, עובד שם. 6 ימים בשבוע, יום השביעי לעובד. מבסוט, ככה עבר עליו שנה, שנתיים. רבותיי, פתאום בשנה השלישית, בעל הבית קורא לו. עובד! כן, אדוני, כנס אליי למשרה. תראה, מה שהיה, זה כבר לא יכול להימשך. הוא לא, מה היה ומה צריך להימשך? לא, בקשר לשבת. מה אתה רוצה מהשבת? אני לא יכול שיותר אתה לא עובד בשבת. או שאתה עובד בשבת, או שאתה... אח שלי, אאוט, הגדלת פתוחה. הוא לא תעשה לי את זה, נו באמת, יש לי 8 ילדים בבית, תגיד לי, אתה נורמלי? ילדים, לא ילדים, אני יש לי מפעל. מפעל צריך לעבוד. אתה נמצא, אתה בפנים או בחוץ? אמר לו, אם זה התנאי בחוץ, אמר לו, עזאוט. הוא הלך הביתה. הוא אכל את הכסף שנשאר לו בטיפין טיפין בחודש, חודש וחצי, אבל אחרי זה רבותיי ממש היו רעבים ללחם, כפשוטו. הוא היה הולך ומלקט. 50 שנה הוא חי כמו מת. אין מה לאכול, הילדים בוכים, האישה, קטסטרופה. שבת אחת הוא כבר לא יאכל יותר. אחרי 50 שנה הגיע לו עד פה. עד פה. אמר ריבונו של עולם, אין. עשיתי את שלי, אני לא יכול יותר. בעיצומו של יום שבת הוא הולך לכיוון המפעל להגיד לבעל הבית שהוא מוכן לעבוד בשבת. איך שהוא מגיע, הוא רואה את המפעל מרחוק 5 דקות הליכה, הוא פתאום נזכר ורואה את החפץ חיים מולו. אתה הולך לחוץ לארץ בתנאי שאתה נשבע לי בתקיעת כף שלא תעבוד בחיים שלך בשבת. הבטחתי. רבותיי, הבן אדם עושה פרסה, חוזר הביתה. והוא יושב בבית ואומר, ריבונו של עולם, אני בן פטיש לסדן, בין חל לבין החפץ חיים, לאן ללכת? הוא יושב בבית. רבותיי, הוא יושב בבית ואוכל את הלב ואומר, מה יהיה? מוצאי שבת, הוא שומע דפיקות בדלת. מי הגיע? אליהו הנביא? הוא פותח את הדלת, בעל הבית בדלת עם עוד איש אחד לידו. שלום עליכם, מה כבודו עושה פה? אמר לו, אפשר להיכנס? הוא אומר לו, וולקאם, כנס, אבל אין לי מה להציע לכם, אפילו כוס מים אין לי. אין מה לאכול פה. פה כולם מזה רעב ולחומי רשף וכתב מרירי, תסתכל עליהם. אומר לו, אדוני, באתי לבקש ממך סליחה. סליחה על מה? תראה, מעולם לא רציתי שתעבוד בשבת בכלל. אז מה כן? אתה משוגע, מה זה? לא רציתי, כן, אז אני 50 שנה, לא, אין לי מה לאכול. אומר לו, אתה רואה את האיש הזה של ידי? אומר לו, נו. הוא ראה אותך, וסיפרתי לו שאתה לא עובד בשבת, שאתה יהודי, ואתם יראי שמיים, ואתם לא תמכרו את השבת שלכם בשביל כלום. אמר לי, עזב אותך, נו. הוא לא יעבוד תקופה, הוא יבוא על 4 לעבוד. התערבנו על $250,000, שאם אתה תחזיק 50 שנה. היום נגמרה 50 שנה, עכשיו. הרווחתי ממנו בעסקה שעשינו בינינו את ההתערבות, $250,000. אז קודם כל אני רוצה לומר לך שאני מצטער שלא עבדת 50 שנה, וזה בגללי, אז קח את התשלום של 6 חודשים שלא עבדת, וה-$250,000 שהרווחתי זה לא שלי, זה שלך, קח אותם בבקשה, וביום ראשון אתה חוזר לעבודה.
חבר'ה, אם הוא בבוקר היה נכנס למפעל והוא אומר לו, אני עובד, הוא הפסיד את ה-250,000, הוא הפסיד את העבודה שלו. ברגע האחרון, זה הסתדר. כי הקדוש ברוך הוא נותן לך ניסיון עד שאתה... משכת עד הסוף. נפתח. אתם מבינים מה שהחפץ חיים ראה? תראו איזה מרחק. תיזהר, תיזהר. זה לטובתך. אתה לא עושה טובה לאף אחד שאתה עובד בשבת. לעצמך אתה עושה טובה. אתה לא עושה טובה לקדוש ברוך הוא. שכאלה אומרים, יאללה, אני אעשה לה שם טובה, אני אניח תפילין. תפנו וודצ'ק, אתה יודע מה זה? שמעת על המושג הזה? אתה תעשה לא טובה. אח שלי, אתה חי, מה זה בסרט? השם לא צריך אותך ולא עוד 100,000 ולא מיליון כמוך. אם עשית טובה, זה רק לעצמך. אם למדת טובה הרבה, תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. אתה לא עושה טובה לאף אחד. רבותי, אנחנו חייבים לחיות באמונה. ותדעו לכם, בלי אמונה אי אפשר להגיע מטר. מטר! מטר! שום תזוזה! ושמיטה זה אמונה! כי שמיטה, רבותיי, זה לראות את הקרקע שלך ו... אתה לא עובד, ולא רק שאתה לא עובד, יש לך פירות, אפקר, כל מי שבא, כותף, אוכל בחינם, לוקח, וואו, טוב, גם לי מותר לקטוף, מותר לך גם לקטוף, אבל רק לאכול, אני רוצה לקטוף בשביל למכור, אסור, לאוכלה ולא לסחורה, וואו, ומישהו חייב לך כסף, 10,000 דולר, 100,000 דולר, 200,000 דולר, בא להחזיר לך אחרי שמיטה, אסור לך לקחת, השמיטה משמטת את החובות, אתה צריך להגיד לא משמט, אני, חייב, אם לא את עובר על איסור דורייתא שלא יגוס. בא לא, חייב לי מיליון דולר, שיהיה 10 מיליון ו-100 מיליון. משמט אני. תגיד לי, זה נורמלי? מישהו יכול לעמוד בזה? כן, עם שלם במשך דורות על גבי דורות עמד בזה. רק מה? סופרוס בול, נכון? מכיוון שראו חכמים, בדרך אגב אני אומר לכולם עכשיו, חבר'ה צריך לעשות פרוס בול, אמנם פרוס בול צריך לעשות לפי ההלכה בסוף שמיטה, אבל יש חומרה לעשות גם בתחילת שמיטה. אז בתחילת שמיטה, לפני ראש שנה צריך לעשות פרוס בול. מה זה פרוס בול? פירוש מילולי? פרוס בול. פרוס זה תקנה, בול זה בול, זה עשירים. פרוס בולה ובוטה, תקנה לעשירים ולעניים. הלל, הלל האמורה, לא הלל התנה, ראה שעם ישראל יכולים להיכשל פה. מה ייכשלו? העשירים לא ירצו להלוות, ויעברו על איסור דורייתא. מה עשו? עשו תקנה פרוס בול. מה זה פרוס בול? עושים תקנה שכל החובות שלי מסורים לבית הדין לפני השמיטה. אז זה מסור לבית דין. לבית דין אין תקנה. בית דין מותר להם לגבות חובות, ואז כביכול הבית דין גובה בשבילי את החוב ממך כאילו אתה חייב לו, ואז בית דין נותן לי את זה. בקיצור, פרוס בול זה תקנה שאז עושים את זה, ואז החוב שלך לא משתמט. על כל פנים, רבותיי, צריכים לדעת. לחיות כיהודי זה ניסיונות. לחיות כיהודי זה שאלות שישאלו. למה? מה פתאום? איך יכול להיות? מה קרה שם? איפה הבורא התברך? היה פעם איזה אדמור אחד גדול, שאלו אותו רבי, איך אתה ארחת ימים? אתה כבר עוד מעט בן 100. מה, אני אגיד לכם את האמת? ארחתי ימים כי אף פעם לא שאלתי שאלות על הקדוש ברוך הוא. תמיד אני חי באמונה. אומר, כי מי ששואל שאלות על הקדוש ברוך הוא, זה כשהוא אומר לו, תשמע, בוא, אני אקח אותך, אני אסביר לך הכל. אז בשביל זה, אני לא שואל שאלות, אני רוצה להישאר פה. אל תשאל שלא ייקחו אותך. חבר'ה צריכים לדעת, אנחנו חייבים לחיות באמונה. שמיטה זה לשמט, זה להפקיר. שמיטה זה גם במוח, להפקיר את השכל שלי. אני אין לי דעת, אני לא מבין כלום. אני יודע שמה שהשם עושה, הכל זה נכון. היי, אני לא מבין? מי אמר שאתה צריך להבין? אני אגיד לקדוש ברוך הוא שפעם הבאה אפילו שעושה משהו שיתייעץ איתך אולי. נראה לי, אולי אני אדבר איתו. אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. רבותיי, אנחנו נמצאים בתוך ימי העומר. אנחנו מתקרבים לעבר חג השבועות בבהירות בטיל. אנחנו צועדים לעבר מי יעלה בהר השם. וידבר השם על משה בהר סיני. מה הדבר הראשון שצריך לקנות תורה? אמונה. והשם ניסה אותנו ביום חמישי האחרון באמונה. יום של רבי שמעון, כדאי הוא רבי שמעון בר יוחאי לסמוך על בישת הדחק, ומה אנחנו שומעים? איזה בשורת איוב. איזו גזרה נוראה.
מי יכול להכיל את זה? וגמלא שאלות צצות ועצות, איפה רבי שמעון? איפה הקדוש ברוך הוא? חלילה, כן? ולמה דווקא זה קורה תמיד לדתיים? בקורונה זה דתיים, ועכשיו זה חרדים ודתיים. מה הולך כאן? תגיד לי. ושאלות משאלות שונות. אבל אני לפני זה רוצה לשאול כמה שאלות. אני קודם כל שואל שאלה הכי פשוטה. מי שלא מבין, הנס הכי גדול זה איך כל זה לא קרה עד היום. מי שהיה במירון מבין מה אני אומר. שם רבותיי, יש אנשים פשוט לא מבינים מה הם מקשקשים. שאומרים, אז היית בורח אחורה. חבר'ה, זה גלים, מי שהיה פעם בתוך מים שסוחפים בר מינן, זה בדיחה ליד נער של בני אדם. אני הייתי בתוך דבר כזה, אני הייתי כמה פעמים. אחד הפעמים הכי חזקות שזה קרה לי, זה היה בהלוויה של הרב כדורי עליו השלום. אז בזמנו, היה איתי, שניבדל לחיים טובים, שייקה חסון, מי שזוכר אותו, והיה איתי, שיבדל לחיים טובים, ציון ציוני, שלושתנו, מי היה איתי עוד? דומני ציון נגר שיהיה בריא, ככה היינו, רבותיי, היה שם איזה 350 אלף איש. ופתאום זה התחיל להיות, אין רגליים. אין רגליים, אתה לא שולט, אתה זז לבד. עכשיו פתאום מתחיל להיות תזוזה מהירה, זהו, פה זה שלא נדע. קלטתי שהשטח מתחיל פה להיות מסוכן. לא פחדתי כל כך על עצמי כמו על שייקי שהוא היה זקן, והיה, תפסנו אותו והתחלנו רק לנסות לברוח לצדדים. אתם לא מבינים כמה הודיתי לשם שהצלחתי לעלות למעלה על איזה מדרגות, ועמדנו על החצר וחיכיתי רק שהלוויה תזוז, ואני מסתכל מלמעלה. שיר אותי פה, שלא יהיה פה עוד הלוויות. רבותיי, תבינו, זה מטורף. מה שקרה השנה, שנים עברו, אתם לא מבינים, זה מטורף. מה שהולך שם, זה, בפרט בתוך עצמי שהולך לכיוון הציון, זה למות. ואתה לא מבין איך אנשים נכנסים ופשוט יוצאים ונכנסים, וזה דחס אמים. והקדוש ברוך הוא שומר. אני רוצה לומר שרבי שמעון היה שם ותמיד הוא שם, והקדוש ברוך הוא היה שם, ומי יודע איזה גזירה הייתה צריכה להיות לנו, והקדושים הללו לקחו את זה על עצמם. אתם לא מבינים. אני אומר, מי שהיה שם, אנשים שהיו שם מביני עניין, אמרו, חבר'ה, בר מינן, כל יהודי זה נורא ויום, זה צ'יפס, זה היה צריך להיגמר במאות ואלפים. זה היה מילים שלהם, במאות ואלפים. רבותיי, שמתחילים ליפול, זה אין שליטה, זה כמויות. זה אין שליטה, זה שלא נדע. והקדוש ברוך הוא, מי יודע איזה גזירה הייתה, ורבי שמעון עמד בפרץ, וגמר את זה במספר הזה. ומי יודע איזה גזירות היו צריכים להיות, רבותיי. מי יודע מה יכל להיות. אבל נאמן עלינו הדיין, אנחנו לא מנסים אפילו לרגע. אתם יודעים, שיהיה בריא, דביר סיפר לי בדרך, היו כל מיני עדויות מצמררות, מה שהיה שם, דברים, סיפורים לא נתפסים, לא נתפסים. אנשים פרמדיקים שכל יום רואים מרות זוועה, הם הוצרכו לטיפול פסיכיאטרי עד כדי כך, מרוב דברים שהם לא רואו בחיים שלהם, שלא נראה בכלל, שלא נראה בעזרת השם. אבל סיפורים מסמרי שיער, תראו לעצמכם באיזה סיטואציות אנשים עומדים, שילד בן 16 סגור כבר בתוך ניילון, ופתאום שומעים צלצול מתוך הניילון, פותחים את הניילון ורואים טלפון מאימא שלו. מה אתה הולך להגיד לה עכשיו? שלום, כן, הוא פה בניילון. מה תגיד לה? מה אתה עושה? אתה נהיה אילם בטלפון, מה תגיד לה? סיפורים מסמרי שיער, ילד צועק לאבא שלו, אבא אני מת, שמע ישראל! כאלה שהיו בטוחים שימותו נשארו חיים, כאלה שהיו בטוחים שחיים מת, דברים שלא נתפסים בכלל. סיפורים מסמרי שיער. אז אני אומר רבותיי, כשאתה מסתכל על כל המכלול ואתה רואה את הדברים, ואנשים שהיה איזה מישהו לפני, יום חמישי לפני שהוא נוסע למירון, נותן חבר שלו פתק, אומר לו, קח את הפתק הזה, אתה לא פותח אותו עד יום ראשון. להשתגע, מה קרה לו? רבותיי, פותחים את הפתק, אתם חייבים לקרוא את הפתק הזה. כדאי לכם לראות אותו. אתם לא מאמינים, כאילו הוא נביא. אל תפקו, תקבלו את הכל באמונה. מה קרה לבן אדם הזה? פשוט
פשוט דברים לא נתפסים, רבותיי. אנשים מהתקשורת שאינה דתית עומדים מהצד, מסתירים, אני בטוח, רגשות פנימיים שהם עומדים עם פה פעור. בואי נה, איזה כוח יש לאנשים האלה. יהודי עומד וצועק לקדוש ברוך הוא, בונו של עולם, אומר שהוא לקח את הבן שלו, אבל רק את האמונה שלו ייקח לו. בסדר, את האמונה אל תיקח. שמעתי שיש איזה אחד שקוראים לו ירון לונדון שצריך להטיס אותו ללונדון. שמעתי שהוא אמר, בשבילי זה כמו אסון שהיה אצל הצ'רקסים, מה לי ולהם בכלל. אתם שמעתם? אני רוצה לראות שחרדי אחד היה אומר דבר כזה על משהו אצלהם. הרי כל המדינה הייתה זזה. אבל עזבו, בואו לא נתעסק בדברים האלה עכשיו, לא מעניינים אותי יותר מדי האנשים האלה, אני רק, סתם, אני חושב שזה היה מיותר מה שאמרתי, אני מזיז את הדבר הזה, זה סתם קשקוש. מה אני צריך להתייחס לטיפש כזה בכלל? בסך הכל הוא מראה את עצמו שהוא דביל ואפס. שמעתי שהייתה גם איזה כתבת שפתחה את הפה שלה וכולם כמעט בלעו אותה, אז היא התחילה לבכות, והיא לא בכתה באמת על מה שהיא אמרה, היא בכתה כי היא התבעסה על עצמה, שלא יאכלו אותה חיה, אז היא... רבותיי, ברגעים כאלה אנחנו נמדדים עד כמה אנחנו מאוחדים. פה אתה רואה, אין חילוני, אין דתי, מה זה השטויות האלה? כולנו בני איש אחד אנחנו, תגיד, אנחנו נורמליים. רבותיי, אבל אני אומר יותר מזה, יש בתוך הסיפור הזה רמז גדול. אמרתי להם את זה אתמול בשיעור, יש להם בתוך הסיפור הזה רמז אחד גדול וענק. בפסוק כתוב, וכשלו איש באחיו. חז"ל אומרים איש באחיו, איש בעוון אחיו. אם אחד עושה עבירה, השני נכשל מהעבירה שלו. וכשלו איש באחיו, רבותיי, זה נותן לנו רמז על אחדות. שימו לב, כשאני עומד לידך, ואתה לידי, וכולנו עכשיו בתוך המעגל הזה של בני האדם שאנחנו גלים, שאם אתה זז טיפה קדימה, עושה טעות, אתה יכול להרוג את כולם. זז טיפה אחורה, אתה משחרר מקום, אתה יכול להציל את כולם. זאת אומרת, אני תלוי בך, אתה תלוי בי, נכון? יש כאן רמז גדול להראות לנו, חבר'ה, אנחנו חייבים לחיות באחדות ולדעת כולנו תנועים אחד בשני. ואנחנו צריכים להתחיל להבין שהאחדות שלנו היא לא עוד תנאי, אלא היא התנאי כדי לקבל תורה. וזה קרה לנו בתוך ספירת העומר, ויותר חמור מזה, אחרי שגמרו למות תלמידי רבי עקיבא, כמו את הפצצה ביום שפסקו מלמות. אני חושב שיש בזה יותר מרמז. אני חושב שיש פה איזה סתירת לחי אלינו. חבר'ה, תתחילו לאהוב אחד את השני. תתחילו לכבד. תתחילו לאהוב, תתחילו להוקיר, תפסיקו לדבר לשון הרע ורחילות, תפסיקו להתעלל לאחד בשני, תפסיקו אחד לשמוח בנפילתו של חברו. תתחילו לאהוב, תפסיקו להיות צרי עין. רבותיי, אחרי מקרה כזה כל אחד חייב להשתנות, אין, זה כבר העולם צריך להיראות אחרת. כל אחד צריך להחליט, תשמע, היה שם הרבה אנשים, מה אתה בלבל את המוח? בשנה שעברה היה פחות אנשים? בשנה שעברה היה פחות אנשים, כן. בשנה שעברה היה, כן. בשנה שעברה באמת היה פחות אנשים. אבל לפני שנתיים, שלוש, ארבע, מרוץ כל השנים, רבותיי, מי שהיה שם, אני הייתי שם כמה וכמה פעמים. רבותיי, זה נהרות של בני אדם. ולא קרה דבר כזה. ולא קרה, שנה לא היה צריך לקרות דבר כזה. אם קרה, אנחנו אשמים. אני אשאל אתכם יותר מזה. כמה אנשים יש במירון בל"ג בעומר? בסבב זה מגיע למיליון איש. בסבב, ליום ולילה זה מגיע למיליון איש. נגיד שבלילה זה מגיע לחצי מיליון, בואו נגיד שבלילה זה מגיע לחצי מיליון, 400,000, בסדר? שאל אתכם שאלה, כמה אנשים היו בבית המקדש, בבית המקדש כשהוא היה בנוי, כמה אנשים הגיעו? כל ישראל, אנשים, נשים וטף. רבותיי, פה אנשים אומרים, למה הביאו ילדים? ובצדק, אני לא בעד זה. אני חושב שאין לילדים מקום להיות שם. לפי דעתי, רבותיי, זה סכנת נפשות לגדולים, קטנים. בואו תבינו, אני רוצה שתבינו את המציאות. כשאתה נמצא שם, אפילו שאתה באוויר, אתה גבוה. אני בן אדם לא נמוך, ברוך השם, יש לי גובה. 1.78 מטר זה כבר לא נמוך. אני ברוך השם גבוה. אני עומד, אתה לא נושם פה. פה אתה לא נושם. אתה נחנק מהכמויות של האנשים, אפילו שהאוויר הפתוח אתה נחנק. תראו לעצמכם ילד שהוא מתחת לגובה המותניים שלי והוא פה בין אנשים. איך הוא יכול לנשום? ואם כאלה קטנים, איפה? אז האבא שם אותו על הכתפיים, את הקטנים, אבל מה יש לי לילדים קטנים לעשות שם, אני לא הבנתי. אז בואו נעזוב את זה, אז בואו נגיד פה לא. רבותיי, התורה ציוותה להביא לירושלים אנשים, נשים וטף. והגמרא שואלת, אם גברים באים, נשים באות, טף למה באים? ליתן שכר למביאיהם. כך הגמרא אומרת, לתת שכר להורים שהביאו אותם. איזה שכר?
אומרים חזל, למען תלמד ליראה את השם אלוקיך. ילד שיראה כזה מעמד, אין מצב שהוא לא יראה שמיים. לראות את בית המקדש, לראות את העבודה, לראות את הכמויות של העבודה של האנשים, את עם ישראל, כולם, הלל, מיליונים, מיליונים, אתם יודעים מה זה מיליונים? מיליונים. רבותיי, מיליונים, ומה כתוב שם? מעולם לא אמר אדם, צר לי המקום שאלין בירושלים. שמעתם פעם סיפור בחז"ל שנדרסו אנשים למוות בבית המקדש? לא היה ולא נברא. אבל תשמע, זה מציאות. שום מציאות. שהקדוש ברוך הוא שומר ואומר לך, בוא, אני פה. אל תפחד. אתם יודעים איפה מתחילים הבעיות? שאנחנו חס ושלום לא שומרים על האחדות, שאנחנו עושים עבירות, שאנחנו מנסים... אתם יודעים, עומדים צפופים ומשתחווים רווחים בירושלים. אתם יודעים, בבית המקדש לעמוד מיליונים? מיליונים עומדים בשטח של 500 מטר, 600 מטר, עומדים בתוך מיליונים? כאילו מה? ועומדים צפופים, יש הסבר שאומרים צפופים, זה בלשון צפים. מרוב שהיה צפופים, כך חז"ל אומרים, אז היו צפים, היו כאלה שהם באוויר. מרוב שהיה לחץ, אז אתה עומד לא על הקרקע, אתה עושה ככה. אתה מבין מה אני אומר? ומשתחווים רווחים. איך הם משתחווים? לא כמו שאנחנו עושים, עודים ככה. משתחווים, רבותיי, זה בפישוט ידיים ורגליים. שוכבים על הרצפה, רגליים ככה ורגליים פתוחות אחורה. איך זה הגיוני, תגיד לי? מיליונים לא יכולים לעמוד, פתאום משתחווים, נהיה רווח? כן. איך זה יכול להיות? לא יודע, תשאל אותו. יש משהו שהשם יכול לא לעשות? הכל, אין מעצור לשם, הכל יכול לעשות. היפלא מהשם כל דבר. ואיך נקרא ים סוף כבר כן הבנו, ואיך נברא העולם כבר כן הבנת. הכל ברור לך ונעיר לך, דבר אחד נשאר לך קושיה. הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק מה הוא עושה. יש אנשים שבאו לעולם הזה, היה פעם מישהו, אמר ככה, אמר, מי שמעתי את זה? כי מדומני זה היה הרב יוספי, השם ישמור אותו, שאחותי, היא אחות שנפטרה בגיל 38 עם 10 ילדים. הרב יוספי הגיע, לא ישבנו שבעה בכלל, זה היה ממש יום לפני פסח, אז ככה ישבנו כמה שעות וזהו. אז הרב יוספי הגיע, אז הוא אמר ככה. הוא אמר, תראה, תראה לך שאחד עלה לאוטובוס וקנה כרטיס. הוא יושב, תחנה ראשונה הוא יורד. מישהו תופס אותו ביד, אומר לו, תגיד, מה אתה יורד? מה אתה רוצה? הוא אומר, אתה טמבל? שילמת כרטיס שלם, אתה יורד פה? נצל את הכרטיס עד הסוף, רד תחנה סופית. הוא אומר, מה אתה סתום? מה אני אעשה בתחנה סופית? אני צריך פה, אני גר פה, מה זה? רד תחנה סופית, מה אני אעשה תחנה סופית? הוא יורד תחנה שנייה, הוא תחנה שלישית. כל אחד בעולם הזה, רבותיי, אין לו פשוט ומה לעשות בעולם הזה יותר. יש לו את התחנה שהוא בדיוק צריך ללכת בה. ותדעו לכם רבותיי, אנשים הרגישו, ילד אחד בן 24 מהנהרגים האלה בר מינן, הוא נוסע, ילד, האמא שלו אומרת, פטריוט, לוחם, בן אדם שמגיל קטן הוא עצמאי, והוא לבד, והוא עושה, והוא קונה, והוא יוזם. כל הדרך הוא מצלצל אמא שלו עוד פעם ועוד פעם. אמא, אני לא יודע למה נסעתי. אמא, אני לא יודע למה נסעתי. אמא, יש לי הרגשה לא טובה. אני אומר לך, יש לי הרגשה לא טובה. אמא, תתפללי עליי שנחזור הביתה. אמא, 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 אמא. אמא, תלדון, תגידי, מה קרה לך? אתה לא מתאים לך? והוא נהרג שם. זוהר הקדוש אומר שבן אדם מרגיש. חז"ל אומרים שבן אדם מרגיש, ואנשים הרגישו. ורבותיי, אנחנו צריכים לדעת שיש כאן מהלכים שמימיים שאנחנו פשוט לא מתערבים שם. ההתערבות שלנו צריכה להיות רק בדבר אחד. איך אנחנו מתקנים את הדרך שלנו. השם נתן לנו סתירה. רבותיי, קיבלנו מתנה גדולה, השם הציל אותנו בעולם מקורונה. יש מדינות עד עכשיו קוברים מתים בלי סוף. אתם לא מבינים מה הולך באודו, זה מטורף. זרוקים מתים ברחובות, מה הולך בצרפת. בצרפת יש חוק שהיום אסור לדבר באוטובוס כי אתה מביף חיידקים. לדבר עשו, אתם לא מבינים, אנחנו פה כאילו השתבח שמו לעד, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה. אנחנו לא מספיק מודים לקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים להודות
והודעה זה רק להגיד תודה, זה גם לשנות דרך ומעשים ולהראות שאנחנו אכן ראויים למה שהוא עושה איתנו. וקיבלנו כפה כפה עכשיו, פצצה. קיבלנו ממש סטירת לחי רציני. תינוקות, ילדים, ירחם השם. אבל צריך לראות גם את, את היפה שבדבר. כמה אנשים שמסרו נפש להציל, אתם לא מבינים. אתם לא מבינים, אנשים על הגגות, על הזה, אנשים פשוט סיכנו את עצמם. ומשכו ילדים, ומשכו ידיים, ומה שרק עלה, הצילו רבים. באמת זה צריך לראות. אנחנו צריכים לראות גם את הדברים הטובים. אבל אני אומר, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו תיזהר בלשונך. איי, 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 תיזהר בלשונך, אלוקים בשמיים ואתה על הארץ, על כן יהיו דבריך מעטים. תיזהר, לא לדבר. תיזהר, רבותי, אנשים לפעמים פותחים פה וירחם בשם, ישמור ויציל. והאסונות שלנו לצערנו, כל רגע חושבים משהו אחר. פה יריות שם לבחורי ישיבה, שם בצומת תפוח. ימח שימם של שונאי ישראל. כל רגע אתה שומע עוד תאונה של אופנוע. מסכן אחד, איזה בחור אחד היה לומד אצלי. מסכן אח שלו נהרג אתמול בלילה שם על כביש מכבית. מסעית העיפה אותו, פרקה אותו. ירחם השם בן 22. ילדים, תראו מה שהולך. שבוע שעבר ההוא נהרג בכביש, מסכן בן 17. פחד אימים, כל רגע אתה שומע. רבותיי, מה יהיה? אנחנו חייבים להתעורר. אנחנו נמצאים, רבותיי, בדשדוש כבר, בדשדוש של המשיח. אבל בואו נרים עיניים למעלה, בואו נבעט בכל הרע, בואו נגיד די, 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 עד פה, די. אנחנו ריבונו של עולם, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, כמו שעם ישראל צעקו בהר הכרמל עם אליהו. אנחנו בועטים בכל עגלי הזהב, אנחנו בועטים בכל הרע, אנחנו בזים לכל הרע, אנחנו מתנתקים, ננתקה את מוסרותינו ונשליך ממנו אבותינו, אנחנו באים אליך, ריבונו של עולם. אנחנו לא רק באים אליך, כמו ששם במירון, כל אחד שלף את החבר שלו שלא יטבע, אני מושיט יד לחבר ואני שולף אותו, מתוך העולם החומרי ומביא אותו לשיעור, שישמע, שיבין, שלא יבוא היום ויגיד לי, יבוא, ייתן לי כף, תתבייש לך, למה לא משכת אותי לשיעור? למה בגללך אני מנותק מדת ישראל? למה אתה צריך להיית להביא אותי למצב כזה שאני אתבייש לפני הקדוש ברוך הוא, לפני מלך המשיח? למה? למה לא עשית בשבילי שום דבר? מה איזה פרצוף יהיה לנו, תגידו לי? מה, רק הרב זר צריך ללכת ממקום למקום ולמסור את החיים שלו? מה אני, מה אני, ממה אני עשוי? כמה אתה יכול לסחוב על עצמך? כמה? כמה ישיבה וכל רגע אנשים, אתם יודעים כמה צרות אני שומע בטלפון? הטלפון שלי לא יודע איך הוא נשרף כבר. הוא היה צריך להיות ניתח כבר מזמן. וכמה אנשים באים, וכמה, יו, וכמה צרות. ושיעור פה ושיעור שם, ובית אבלים פה, והשכרה שם, והרב אתה חייב להגיע אליי, ואתה חייב להגיע אליי, ואתה כבר לא יודע לאן להתחלק, ובבית, מה איתנו, למה אתה לא בזה? ואתה רוצה לרצות את זה ולרצות אותו? כמה אפשר? ולי אסור להיות חולה. הנה אדון, אני בקושי עומד על הרגליים, אני מרוסק. שבת הייתי גמור, גמור. אני חולה מכבודכם עומד ויורד לי מים מהאף. ואני אומר, ואני לא יכול לעמוד, אני רועד מקור. ארבע יש לי שיעור. שארבע ואני כולי נוזל, ואני עכשיו לא מסוגל לשבת ליד מזגן, קופה, ואני הולך לשיעור, הנה שיהיה בריא עוד פה, שתי מזגנים מולי ככה. שתי מלאכי חבלה ככה אומרים. אני שואל את עצמי, איך אני יורד עכשיו לשיעור, ריבונו של עולם, איך? אבל אני לא שואל שאלות. שם את הבגדים, שם קרוב, יורד למטה. יושב בשיעור, רבותיי, כל נעילה. שעתיים שיעור. באתי עם פצצות בראש. לא כאבי ראש, לא אף, לא כלום. נגמר השיעור, נגמרה התפילה, השתבח שמולד. עד מוצא שבת היה שקט, יצא שבת אמרו לי יופי, הכל עבר עכשיו, תקבל את הסבת החזרה, והכל בסדר. אז מה עכשיו אני לא בא? גם בא, לא, לא מבטר. למה אני מבין שזה, מה אתה יכול, אתה, יש לך אחריות. אני שואל שאלה אחרת, למה כל אחד שבא לשיעור לא מרגיש שיש לו אחריות? וקשלו איש באחיו, הרי אם הוא רואה שאתה לא הגעת, גם הוא שבוע הבא שבא מרבה מחשל, אבל לעצמו לא להגיע. וכאחד בא לשיעור ורואה שיש הרבה אנשים מטבע הדברים הוא רוצה להגיע, הוא רואה קצת אנשים, זה לא שיעור רציני, אנשים קובעים את השיעור לפי הכמויות,
זה באמת המודד, מה זה פה, טריבונה של כדורגל? חבר'ה, זה שיעור תורה. אני הייתי בא לפה, רבותיי, השם ניסה אותי. אני כבר יש לי קרדיט, אף אחד לא יכול להגיד לי, אתה בא בשביל הרבה. אני הייתי פה בתקופות, ירון זוכר, שהיו יושבים שם בסוף המדרגות. ואני הייתי פה בתקופות שהגעתי לעשר אנשים, מי שזוכר את התקופה. עשר היינו, אם יש לי שיק, הגענו לעשר, נכון? אמרו לי, הרב, מה אתה בא לפה? מה אתה בא לפה? הרב, יאללה, זוב. באו אליי אנשים, אפילו הבן שלי אומר לי, הרב, אבא, רוצים שיעור בראשון, תעביר את יום שלישי לראשון, מבטיחים 200 איש. אמרתי, תגיד לי, מה אני מוכר בבסטה, בטיחים? מה, 200-300 איש, זה מעניין אותי? יש לי שיעור קבוע פה, התחלתי, לא זז. התהפך העולם גם. אני לא איש של מסחר בדברים האלה. אי אפשר לקנות אותי בסיפורים האלה. אני לא בא עכשיו לתת לכם סיפורים על עצמי, מי אני. אני רק אומר לכם, רבותיי, אצלי זה לא עובד. השיעור הזה היה, עובד ויהיה. פה התחלתי, פה זה יימשך. ויציעו לי עכשיו, אני אומר לכם, אפשר לנסות אותי. יציעו לי עכשיו, הרב, כל שבוע אתה בא לשיעור בעיר XYZ, אתה מקבל כל שבוע 3,000 שקל לשיעור, לא ניסיון עבורי. שמעתם מה אמרתי לכם? לא ניסיון עבורי, לא הולך. 12,000 שקל בחודש, לא ניסיון עבורי. 5,000 שקל לשיעור, לא ניסיון עבורי. למה? כי זו הייתה החלטה, ופה זה התחיל, ופה זה יימשך. אז אני שואל שאלה, אם אני יכול להרוויח, אני לא רוצה לספר לכם כמה כספים יכולתי להרוויח, וכמה אני יכול להרוויח במלא פעמים בימי שלישי, ואנשים יודעים, יום שלישי אין סיכוי לקרוא לי. גם אם אחותי מתחתנת, אני מוסר לה דש בטלפון. והם יודעים את זה, חתונות של החיות שלי, בנות של החיות שלי. באתי בסוף, אמרתי מזל טוב, היה עוגה קצת, וזהו, בזה זה נגמר. מה אתם חושבים? זה לא מעניין, כאילו, בסדר, הם יודעים, אז יש להם בעיה, ביום שלישי, אז הם מנסים לעשות את זה בימים אחרים. אז זה לא משנה. אז מה שאני אומר זה רבותי שקרונות בחיים. כסף זה לא הכל. אבל תדעו לכם, שאת זה אני כן יודע, אני לא פרייר, אני פרסי. אני יודע ש... אני יודע שמי שעושה דברים כאלה, הקדוש ברוך הוא מכניס את זה מהדרך, מהדלת האחורית, ואתם לא יודעים כמה נכנס לי מהדלת האחורית. את זה אני מגלה לכם. רבותיי, מי שמוסר את עצמו לשמיטה, הוא מכניס את זה מהדלת האחורית, מהדלת של השנה השישית, השנה... באים לך דברים בהפתעות. יש לי בחור בישיבה. מה זה בחור? יש לי מלא. מן פורד יוסף, אבל אחד מהם, כולם עברו את זה. אני אספר לכם אחד מהבולטים שבהם. יום אחד דובאי אומר לי, הרב, תשמע. תשמע, הכל טוב, חזרת בתשובה, יישר כוח, למדתי אצלך בכולל, הרב, אבל זהו. תראו, זהו מה? שאנחנו דברים, תקרא את דברים, השאר מתחיל לצחוק, מה זהו? ואני, מה אתה צוחק? אתה מצחיק אותי. אמרתי לו, מה קרה? אין לי כסף. אמרתי לו, ברוך השם. אמרתי, מה ברוך השם? אמרתי לו, טוב, אז לא ברוך השם. לא ברוך השם. מה, אם אין לך כסף, אז לא ברוך השם? בטח שברוך השם, ברוך השם תמיד. ברוך השם, ברוך השם, אבל אין לי כסף. אמרתי לו, תקשיב טוב, ומי אמר לך שאם תצא החוצה יהיה לך כסף? אולי יהיה לך חובות? לא יודע, אבל אני פחות יעבוד. אתה חושב שמי שעובד יש לו כסף? יש אנשים שעובדים, יש להם קדחת. שמע בקולי, שתוק, סתום את הפה, אל תענה לי, לך ללמוד. לך ללמוד, שתוק. אמרתי לך לשתוק, לא? לך. שמע בקולי, לך. לך! אחרי שבוע. הרב, אני לא יודע. נכנס לי ואשתי 7,000 שקל, לא מבין מאיפה. אמרתי לו, אתה לא מבין. אני מבין. אתה לא הבנת. בקיצור, רבותיי, מאז כל פעם הוא בא אליי, טק, טק, קיבלתי פה, קיבלתי משם. הוא קיבל דירה. אתם לא מבינים, רבותיי. הוא בא, עושה לי, הרב, כאילו, אם הייתי עובד בחוץ 700 שנה, לא היה לי את מה שיש לי היום. אז אתה גם יושב ולומד, וגם כל האישות מגיעות, אמרתי לו, סתום את הפה, פשוט תלשב. סתום את הפה. מה אתה מתערב לקדוש ברוך הוא לנהל את העולם? אתם יודעים, החפץ חיים אומר שיש אנשים נסים לעזור לקדוש ברוך הוא לנהל את העולם. אז הוא אומר, זה משל למה הדבר? זה מפמה איזה מישהו. דיה, יש לו 6 סוסים. דיה, יש לו קרקרה, 6 סוסים קדימה, כולם סוסים צחורים לפנים. דיה, פתאום באמצע הדרך הוא רואה איזה מישהו עם מלא מזוודות. צלח לי, אדוני, תעשה לי טובה, שאני מטריפ. הוא תעלה. הוא עולה במזוודות, יאללה, תרגיש בנוח אח שלי, דיה! הסוסים מתחילים לרוץ, ההוא עם המושכות, שר שירים. פתאום, סובב את הראש, רואה זה שלידו, המהבול הזה שהוא העלה אותו, יושב וכל הארגזים, המזוודות על הברכיים שלו.
אמרו, תגיד לי, אהבל. לא, מי זמן אותה לברגן שלי. תראה כאן המקום, כל העגלה ריקה. אמרו, תראה, לא נעים לי. לא מספיק, אתה לוקח אותי, תיקח גם את המזוודות. אמרו, חתיכת מטומטם. אם זה יאללה, ברכן שלך, אני לא לוקח את זה. זה אותו דבר, תשאי מאחורה. אמר חפץ חיים, זה אותו דבר. אשליך על אדוני יאהבך, והוא יכלכל לך. אומר, תראה, אם אני מפרנס אותך, זרוק עליי את הכל, מה אתה אומר? לא יודע, אם אני אעזור לך, אני אתכנן דברים. מישהו פעם אמר, מי שרוצה להצחיק את הקדוש ברוך הוא, שהוא יתכנן תכנונים. אתה מבלבל את המוח, תגיד לי. אתה, מי אתה? מה אנחנו, מה חיינו, מה כוחנו, מה גבורת? יש בעל הבית כאן. חבר'ה, אנשים פה מבולבלים. יש מישהו שלקח את האוטובוס, ויש מישהו שהחזיר את האוטובוס. יש מישהו שהעלה את זה לאוטובוס והוריד את ההוא מהאוטובוס. יש מישהו שאמר לזה, אתם כמה שנים, אנשים השנה, אני אומר להם, אתה היית במירון, לא? זה בן אדם שכל שנה בלדון נוסע. השנה, הרב, לא, לא יודע, לא בא לי לנסוע. והוא בדיוק נמצא כל שנה באזור ההוא. והוא לא, השנה. אני אומר לכם, כמה כאלה, אתם לא מבינים? הוא פשוט לא היה צריך להיות שם השנה. ומי שחשב שהוא צריך להיות ונסע חצי דרך, החזיר אותו הביתה. אתם מבינים מה שזה? אני מכיר מישהו נסע למירון בשלוש בצהריים, הגיע לשם בתשע בלילה, שש שעות נסע. שלוש, אמרתי, יצא בשלוש, הוא הגיע בחמש, שש, תשע. אנשים יצאו משם בלילה, הגיעו הביתה אחרי עשר שעות עם אוטובוסים. אתם יודעים, אנשים, כל מי שנסע לשם הרי קדוש. עצם הנסיעה זה, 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 זה כפרת הבנות גדולה מאוד. למה הטלטול של הדרך, הוא טלטול, הוא קשה מאוד. כתוב שמי שנוסע לקברי צדיקים, כדאי לכם לדעת את זה, יכוון ויגיד לקדוש ברוך הוא בפה, אני מכוון שהנסיעה הזאת תהיה לי ככפרה כמו גלות. כתוב שגלות מכפרת, זה כמו גלות, זה נחשב לגלות. כך כתוב. הגמרא אומרת שגבר קשה לו טלטול. אישה, פסעה, ימין, שמאל, ימין ושמאל תפרוץ, היא לא מרגיש, היא לא מתעייפה. גבר אחרי חצי שעה, בא הביתה, לא הביתה, עכשיו יצאנו. איזה עכשיו? אני כבר משתגע, בוא נחזור הביתה. אישה. הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר לנביא, הנה השם אלוקיך מטלטלך טלטלת גבר. שאלתם, מה זה טלטלת גבר? תגיד טלטול. אמרת הגמרא, טלטולה דגברה קשיה מדעיתתה. טלטול של איש יותר קשה משל אישה. אישה לא אכפת לה להיות טלטול. גבר, השם ירחם. זה צרה צרורה. רבותיי, ואנשים הלכו ועשו גלות לכבוד רבי שמעון. לא משנה הגיעו, לא הגיעו, תדעו לכם, מי שנסע, יש לו זכות גדולה. מי שנסע והיה בדרך שעות, הוא לא יודע כמה הוא כיפר לעצמו, כמה הוא כיפר לכלל ישראל. רבי שמעון בר יוחאי שמח, זה בטוח. אבל השאלה היא עלינו, מה זה אומר לנו? אני עוד פעם חוזר לנקודה הראשונה, לנו מה זה אומר? אנחנו חייבים להתחזק באמונה, ואחד הדברים שצריכים להיות חזקים אצלנו באמונה זה לדעת, ואהבת לרעך כמוך אני אדוני. אתה יודע מה זה ואהבת לרעך כמוך? כמוך בדיוק. שתדע לך שאתה צריך לאהוב את החבר שלך כמו שאתה אוהב את עצמך. ואיך אתה אוהב את עצמך? אתה דואג לעצמך? תדע גם לחבר שלך. שכואב לך, אתה רוצה שיתפלו בך? תטפל בחבר שלך גם שכואב לו. כן. כמוך. יש כאלה, השם יעזור לו. לא, אתה תעזור לו. פה, אני השם, אומר שבוך, אהבת לך כמוך, אני השם. אותי, אני השם, תעזוב רגע. תאהב את החבר שלך כמוך, תפל בו. אל תבלבל את המוח עכשיו, אני השם, השם. אני השם, אני מסדר לבד, אתה פלטה, תעזור לו. כי תדע לך, שכשאתה עושה חסד, כשאתה עושה טובה לחבר, כשאתה עוזר לו, אז תדע לך, שאתה נהפך להיות דומה לקדוש ברוך הוא. תדע לך, כשאתה עושה דברים כאלה, אתה משווה צורה ליוצרה, אתה מגיע לתכלית האמיתית של מענה נבראת. ואהבת לרעך כמוך, אני השם. הגענו רבותיי לזמנים כאלה, כל אחד מאיתנו צריך להגיד לעצמו, רגע, רגע, מה זה אומר לי? יש לי שכן, היה לי איתו ריב על X, Y, Z, אני מוותר לו. לא, שלא הסכמתי לחתום לו על בנייה. בוא, בוא, אני חותם לך. לא משנה מה, כך. לא הזכרתי לך לחום בחנייה שלי, תחנה בחנייה שלי. אתם יודעים כמה פעמים זה קורה לי? אני בא לחנייה. וואלה, שילמתי חנייה, קניתי חנייה בבניין. אתם יודעים, אין לי חנייה באזור. קניתי חנייה, אני רוצה שחנייה שלי תהיה פנויה. מה אתה חונה לי בחנייה בלי רשות? זה גזל גמור. כמה פעמים ראיתי אנשים חונים בחנייה? כואב, אבל לא שם אני מוכן לו. חיפשתי פינה אחרת. היום בבוקר, באתי,
עכשיו אני צריך את החניה שלי. הייתי איזה אחד בא עם אוטו מזגנים, חנה על שלוש חניות ככה, באלכסון. אבל הוא באמצע עבודה, אני אפריע לו. הלכתי, חיפשתי חניה בצד. שיהיה בריא, שיעבוד, מסכן, באמצע עבודה, אני אפריע לו. לא, שילמדו, שכאלה חושבים שהם מורים בבית ספר. מה? החניה שלי לא חונה. מה ילמד? הוא לא יבוא לפה עוד 200 שנה, זה פעם ראשונה ואחרונה, ילמד מה? גילו, מה הקשקוש הזה? מה, הוא בא לעשות לך דווקא? קצת הבנה לא מפריעה. ותזכרו, אחים יקרים, תזכרו את זה טוב, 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 טוב. הנודע ביהודה, תזכרו את המילים האלה שאני אומר לכם עכשיו. הנודע ביהודה רבי יחזקאל לנדא עליו שלום. אמר פעם ביום הכיפורים, אני לא זוכר את כל הנוסח, אני לא כזה גאון, אבל אני אומר לכם ככה, הוא אמר, אנשים באים לבית כנסת, מכים מגרוף על חטא, בבבם, הוא אומר, תדעו לכם, הדבר הכי גדול זה למחול ולסלוח באמת לאחר. הוא אומר, ואם אתה באמת מוחל וסולח, אז תדע לך שאתה הגעת לתכלית של יום כיפור. למה? הוא אומר, כתוב שכל המעביר על מידותיו, זה להעביר על המידות. הוא עשה לי, הוא פגע בי, מה אני אסלח לו? מה זה, ככה אומרים, אני שוחל. יש כאלה אומרים, מוחל, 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 מה זה, עדר של עיזים. מה אתה מוכר? באמת, בלב שלך אתה לא מקפיד עליו יותר, על כל מה שקרה, הוא הזיק לך, שבר לך, יצא לך, הוציא עליך שם רע. העברת את כל זה? זה משהו הרבה יותר רציני. תחשוב טוב, ותגיד שאתה מוכל באמת. אומר, מי שבאמת הצליח לקוט את הלב שלו, אומר, זהו, הוא בפנים. אומר, הוא עבר את הכיפור, אומר, אני יודע למה? זה שלושה מעריכות דברים, הוא נחם רק את התמצית. אומר, דע לך, כל המעביר על מילותיו, מעבירים לו על כל חטאיו ופשעיו. זהו, הגעת לעברה, מנקים אותך. זה אחד על אחד, הקדוש ברוך הוא מתנהג לך בדיוק אותו דבר. אז אם אנחנו נדע לסלוח, מה שמיים יסלחו לנו? ולא ידקדקו איתנו בעומק הדין, ואם עשינו טעויות, לא ייקחו אותנו מהעולם. אם עשינו טעויות, לא ייתנו לנו חס ושלום, כל מיני השם יצילנו איזה מחלות, ירחם השם. ישימו אותם על ראש שונאינו ואויבינו וכל מבקשי רעתנו. כל אחד מאיתנו ידע, אחים יקרים. הדברים האלה שקורים הם לא קורים, הם פשוט פרי מעשינו. כל אחד צריך להתחזק באמונה, להתחזק באהבת רעים. אחדות! אנחנו תלויים האחד בשני, תזכרו תזוזה אחת. החבר'ה האלה נופלים, אנחנו רומסים אותם. אחורה, הצלנו את כולם. אנחנו דבוקים האחד בשני. אנחנו קשורים האחד לשני. וכשלו איש באחים, כל אחד תלוי בשני, אני תלוי בך ואתה בי, אני לא יכול בלעדיך, אתה לא יכול בלעדיי. או חברותה או מיתותה, דעו, אין לנו חיים ללא חברה. אדם חי בלי חברה זה אדם מת. אדם חושב שהוא עושה טובה לאשתו, אח שלי, אוי ואבוי לך. חס ושלום בר מינה להרגיש מה זה בלי אישה. אישה חושבת שעושה טובה לבעלה, אוי ואבוי לך להרגיש מה זה להיות לבד בלי בעל. תאריך את בעלך, תאריך את אשתך. תכבד אותה, תקנה לה, תעשה בשבילה. וכשאתה עושה בשבילה, אז אתה עושה בשבילך. כי אתה בונה את האישיות שלך להיות בן אדם, לדעת להכיר טובה. דיינו שמגדלות את בננו, מצילות אותנו מן החטא. מי צריך אותה? כן, כן, תספר לי על זה. עלי אתה בא עם זה? איך היית נראה לפני החתונה בתנה? הרב, זווג, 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 הרב, זווג, אפשר זווג, זווג. בוא נתן לך זוגיה, נתן לך. חנטרי, שחרר חתונה. הרב, גט, גט, גט. אלה טמבל, כל החיים בלבלת את המוח, עכשיו אתה עושה, תרצה בלבלת את המוח? מה חשבת? שחתונה זה עמי וטמי? חתונה זה השקעה, תתחיל לעבוד על המידות שלך, מה אתה מבלבל את השכל? תהיה חזק, תעמוד על עצמך, אשתך עשתה טעות, סתום את הפה שלך. אל תצעק, אל תעשה בלגן. תלמד להוריד את הראש. אשתך מבקשת דברים, לפעמים זה מעל הגובה, תבין אותה מה היא עוברת. שימו אותך יום אחד עם הילדים, אני נראה איך אתה נראה. יקחו אותך לכן הקוקייה, יקחו אותך. כן הקוקייה ישימו אותך. יום אחד שהיא שם בבית, אתה לא מבין כמה מגיע לה. יום אחד שהציל אותך מעברה. וזה לא יום אחד, זה כל הזמן, אח שלי, בלעדי היית חוטא. ואם היית רואה מה זה גיהנום של עריות, שבזכות האישה הזאת אתה לא חוטא, היית מוכן לתת לה כל חללי דעלמה. היא שומרת הרת משפחה, תראה לך, צריך לקט, קטר לשים לה על הראש. אנשים מסכנים חיים עם נשים שלא הולכות למקווה. אתם יודעים איזה צרות הם עוברים? הם לא יודעים איפה לשים את הראש שלהם. אנשים חיים עם אישה שלא רוצה לשמור שבת. מה שמובן אצלך מאלה, מה זאת אומרת? שאומרים שם, כן, בטח, אשתי, מה, חסר לי שאני לא אשמור. שאומרת אחת משפחה, בטח, מה קרה לך? אצלך זה מובן מאלה. אז אתה לא רואה בזה טובה. אתה מבין איזה טובה יש לך? שיש לך אישה ששומרת שבת, שומרת נידה, שומרת איזה כפי ההלכה, שכה שומרת, הולכת עם כיסוי ראש. כל דבר שיש לך בבית, תודה,
זה כל המובנים מבעליהם האלה. רבותיי, זה אסור שיקרה לנו. כולנו יחד נתחזק. רבותיי, אנחנו חייבים להתחזק, חייבים להתחזק. אסור לנו להיות שעננים, אסור לנו להגיד, טוב, נו, יאללה, עוד סתירה. חס ושלום, ממתינים לחס ושלום. לא תקום פעמיים צרה. למדנו את הלקח, ובנו של העולם הבנו. אנחנו מקבלים עלינו מצוות עשה לתשובה. כל אחד ייקח על עצמו לקרוא ביום דף אחד זוהר. אחים יקרים, דף אחד זוהר. תדעו לכם, זה מתאר את הנשמה. דף אחד, לא יותר, זה 5 דקות לא לוקח לפני השינה, גם אם אתה לא מבין כלום. דף אחד זוהר. שים סימניה כל יום דפדף עוד דף. זה תעשה לו נשמת הנפטרים ולו נשמתך גם כן, אל תשכח. גם אתה בפנים. זה יעלה אותך הרבה יותר מהם, תאמין לי. ומי שיוכל ללמוד, רבותיי, אני אמרתי ואני תובע את זה גם מעצמי. כל יום ללמוד הלכות לשון הרע. הלכה אחת, לא יותר. תקחו את ההקדמה של החפץ חיים, תבינו כמה חמור זה לשון הרע. רבותיי, גם אם לא הבנת כלום, וגם אם, גם אם למדת ואתה אומר לי, לא זוכר את ההלכות, עצם העובדה שלמדת הלכה, אמרת את היי רצון, אתה יודע מה של החפץ חיים, יהי רצון, רבונו של עולם, שאני לא אדבר בשום אדם וכו' וכו'. עצם העובדה שאתה זוכר שיש בעולם דבר כזה לשון הרע, שאמרת את התפילה הזאת, אתה הזכרת את זה, אתה היום תבוא לדבר, אתה כבר תחשוב לפני שאתה מדבר. חברים, אנחנו לא מבינים מה לשון הרע עושה, מחריב את העולם. הוא יחריב את בית המקדש, הוא עושה צרות. הזוהר אומר, כל המחלות והצרות שיש בעולם זה מלשון הרע. זוהר, כל המחלות והצרות הנוראות שיש בעולם, הרוב זה מהלשון הרע שיש בעולם הזה. אז כולנו צריכים להבין שזה לא בדיחות, זה לא בדיחות. אנחנו צריכים להתחזק בדברים הללו, כל אחד לראות, לחפש את הטובה של חברו. איך אומר רבי אלימלך מזלנסק, וזה סיימתי, אדרבה, אתם מכירים את התפילה שלו? תן בליבנו שנראה כל אחד מעלת חברנו ולא חסרנו. ונדבר כל אחד את חברו בדרך הישר והטוב והרצוי לפניך. ואל יעלה בליבנו שום טינה מאדם על חברו חלילה. זה תפילתו של רבי מלך מזנסק. שנראה כל אחד מעלת חברו ולא חסרנו. בואו נתחיל לראות טוב, נפסיק לראות רע. ואז ככה גם השם יתברך לא יראה, מי שמלמעלה יראו מידת הדין, לא תראה שום רע בישראל, לא יביט אבן ביעקב, ולא ראה עמל בישראל, אדוני אלוהיו עמו ותרועת מלך בו. נזכה לגאולה שלמה, נזכה. אני מברך מפה רבותיי, מקרב הלב, מהנשמה שלי. הנשמה שלי בוכה איתם ביחד עם המשפחות האלה, משפחות החללים. אנחנו איתכם באבל שלכם. זה לא אבל שלכם, זה אבל של כלל ישראל. וכל בית ישראל יבכו את השרפה אשר שרף השם. אנחנו מתפעלים בשבילכם שהשם ייתן לכם כוח, ייתן לכם בריאות, ייתן לכם כוח להתמודד עם הצרה הזאת, יחזק אתכם באמונה. ובעזרת השם בקרוב תחיית המתים נפגוש את כולם. ואז אם עלי שחוק פינו, הם יצחקו, יגידו, מה קרה לכם? הלכנו ישר גן עדן, אתם פה בחידם, אנחנו שמחנו שם, רקדנו למעלה. אנחנו המשכנו את הרקודים שם ואתם פה בוכים. שם אצלנו היה שמחת תורה, פה אצלכם היה תשעה באב. אנחנו רקדנו. אז בעזרת השם אנחנו מברכים אותם בבריאות ונחת, וגם מברכים רפואה שלמה לכל הפצועים ולכל החולים, בין בגוף ובין בנפש, שכולם יתרפו בגוף ובנפש. ואנחנו רוצים לברך באמת ולהודות הודעה גדולה קודם כל, לפני הכל, לבורא יתברך כמובן, על הניסים והנפלאות שהוא עשה לנו, שברוך השם שזה לא נגמר יותר גרוע. אנחנו רוצים להודות לכל כוחות ההצלה, לפרמדיקים, איך קוראים להם, ארגון הצלה וארגון מד"א וכל הארגונים הטובים האלה, המלאכים האלה, וכל היהודים הפשוטים שנתנו יד לעזרה. זה זרק בקבוק מים, זה שלף אנשים, הוא עלה על הגג, רבותי, אנשים סיכנו את החיים, עלה על הגג ושלף ילדים מלמטה, מסרו לו ילדים וילה אותם על הגג. הוא אמר, כל שני הרגע שאני נופל למטה מתרסק, והוא לא אכפת לי, והוא נטמע בחלון. סיפורים עזועים, רבותיי. לכולם מגיע יישר כוח גדול וברכה גדולה שלנו אליהם, שבעולם יתמיד בריאותם, יאמר די לצרותינו, שלחנו משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. חזקו ואמצו.